אני יושבת, זאת הספה שעליה הודיעו לי. ככה. וזה היה יום כזה יפה. השם אזרחה. הבית מוכן לפסח. אלירס צריך להגיע. ואז ראיתי פה, יש לנו עריכי זכוכית. ואני רואה ליד העריכים דמויות וצבע של מדים. והבנתי. וזו אותה ספה שבה ישבתי כשהודיעו לי על אוריאל. איך הם העיזו בכלל להיכנס ולבוא לומר לי את זה? הדמות שהובילה אותי. אתה רואה אדם קטן שעושה דברים גדולים. אתה רואה שיש לו, אתה רואה שבעצם זה אדם גדול. נפש שוקקה להשם, לתורת ישראל, לעם ישראל, ללירה שלי, לארץ ישראל. היום איבדתי בן. הבן יקיר לי אלירז, נוספת לי, נוספת לי פה. למי אני אבוא ביום הזיכרון ראשון? תמיד הודעת אותי להמשיך, חיזקת, יעצת, היית עבורי עמוד האש, לאורו המשכתי את חיי. שלומית שלך, שנפשך נקשרה בנפשה, איבדה בעל רגיש ואוהב. אחיך, איבדו אח שהיה להם מופת ודוגמה. לאורך צעדו וימשיכו לצעוד. ילדיך, אור חדש אוריאל, הלל מרים, שיר ציון וגילי בת עמי בת החודשיים, איבדו אבא. אבא שראו פעם בשבועיים, אבא למופת. אבל אלירז בני, אם הייתי יכולה לתאר מה שקורה פה היום, עם ישראל איבד את אחד מטובי בניו, אתה לא רק הבן שלי, אתה הבן של עם ישראל. צדיקים במותם נקראים חיים, אנשים טובים ויקרים, לא הכרתם את אלירז. חלקכם באתם היום כי שמעתם, יש לי בקשה אליכם. אנחנו עם נפלא, שריפה גדולה, היום פקדה את משפחתי. ומתוך הלהבות, ומתוך העשן, ומתוך האש, אני פונה אליכם. קחו, בבקשה, תכונה אחת של בני. אחת, ישמו אותה בחייכם. זה הזיכרון הראוי ביותר. אל תבנו לו מגדלים. אני לא צריכה מגדלים. אני צריכה לחיות חיים משמעותיים. אני בטוחה שאם ניקח כולנו תכונה כזאת, אנחנו נהיה טובים יותר איש לרעהו, איש לעמו. ונהיה ראויים כולנו לקורבן הגדול הזה.